שיר זה לא סיפור גדול, להשאיר אנשים מאחור זה כבר סיפור אחר. חשוב תמיד לדעת מתי נגמרת לתקופה ולעזוב אותה לתמיד, אחרת מפסידים עתיד. מי שהוא פרס את השמיים לפרוסו, כי דבר אינו קבוע בעולם הזה, אפילו לא הבעיות, ולכן יום מבוזבז הוא יום ללא חיוך באמת. זה לא סיפור גדול, להשאיר אנשים מאחור זה כבר סיפור אחר. חשוב תמיד לדעת מתי נגמרת לתקופה ולעזוב אותה לתמיד, אחרת מפסידים עתיד. מי שהוא פרס את השמיים לפרוסו, כי דבר אינו קבוע בעולם הזה, אפילו לא הבעיות, ולכן יום מבוזבז הוא יום ללא חיוך באמת. השמיים לפרוסות, כי דבר אינו קבוע בעולם הזה, אפילו לא הבעיות, ולכן יום מבוזבז הוא יום ללא חיוך.